לאחר מאבק ממושך ובלתי פוסק להכרה בחטופי תימן המזרח והבלקן והעוול שנעשה להם, ההשמצות והספקות מתחילים להיחלש אל מול האמת שעד עד מבצבצת ומתחילה לצאת אל האור. לאחר הפגנת הענק המוצלחת בירושלים, התאספו מאות להפגין מול קריית הממשלה בתל אביב בדרישה להכרה, צדק וריפוי. והיינו בכל הוועדות, וינקובסקי, כהן, כל הוועדות האלה, ובוועדות השופט כהן אמר במילים האלה, אני רואה שכל המקרים דומים מקרה למשנהו, כולם דומים, אין משהו חריג. זאת אומרת שהייתה כאן איזה קבוצה שלקחו את הילדים, כולם באותו סרט נע, כולם נחטפו אחד אחד. הייתה מדיניות מובהקת של הפרדת התינוקות מידי הוריהם, ובהתאם למדיניות הזאת, מיד עם רדתה של אמא ואחותי מהמטוס, הפרידו ביניהם, לקחו את הבת והשאירו את האם. בכתב ההגנה של המדינה קיבלנו הרבה מאוד מסמכים, ובין המסמכים גילינו שהיא נפטרה כביכול ב-25 לספטמבר. לא ברור איך זה קורה שהיא יורדת מהמטוס ונעלמת ומחליטים שהיא מתה. אבל למרבה ההפתעה, כשקיבלנו את כל המסמכים הללו, אז גם גילינו שאת הקבר הזמינו לה יומיים לפני שהיא נפטרה. כששאלנו את המדינה איך יכול להיות, אז הם טענו שזה טעות. אמא שלי נחטפה, לאבא שלי גנבו את אשתו. היא הייתה שבוע בבית חולים, ביום השביעי הוא בא מיטה רכה. אין אף אחד, הוא שואל את החולים, שואל את הרופאים, איפה היא? אין קול ואין עונה, אמרו לא יודעים. אני גדלתי כמובן בלי אמא מגיל 3 חודשים. כשאבי התחתן פעם שנייה, נולד לו בן, 1.5 היה, חטפו לו את הבן הזה גם כן. גם אותי נוסו לחטוף, ואז אמא שלי באה מהחלונות, אם באה עם איל ארוך ושמה אותי מתחת למיל, וככה אני בעצם הולצתי מהחטיפה. אבל עשו עלינו ניסויים, שבחלקם היו הגזזת, פוליו, וכל מיני ניסויים מהסוג הזה, שרק עכשיו המדינה מתחילה להכיר בזה. הוציאו אותנו בתי ספר, הכניסו אותנו קופת חולים, סגרו את הדלתות ואת החלונות, שמו לנו חומר שאני לא יודעת להגיד אותו, ופשוט תלשו לנו את השיער. נשאלת השאלה, כיצד מתאפשרת פרשת זוועה כזו במציאות? כיצד מתפרסים הטיוח והכחשה המדיניים על פני עשרות שנים? והיכן ההכרה הממשלתית והתיקון כיום? יש הכרה, המדינה הכירה בעניין, צריך עכשיו שהמדינה תקבל אחריות ותתנצל בפני המשפחות. אני מחוקקת כרגע חוק שהוא נמצא בהכנה לקריאה, הוא כבר עבר הכנה לקריאה ראשונה, הוא יעלה עכשיו במושב הזה על שולחן הכנסת. לפתוח את הקברים, כל משפחה שתרצה לדעת האם יקירה קבור שם, תוכל לפתוח את הקבר. וסוף סוף נוכל לדעת האם יש בתוך הקברים גופות או אין אף אחד. ואם אין אף אחד, אז אנחנו מבינים שנעשה פה פשע שלם. בתחילת הדרך, המשפחות והפעילים נתקלו ביחס מזלזל. חוסר אמון וביטול של המאבק והמצוקה שלהם. אך כיום, עם הפריצה לתודעה ואל מול ההוכחות המוצקות שנאספות ויוצאות לאור, גם התקווה להכרה ממשלתית רשמית וחשיפת האמת הולכת וגדלה.